אנחנו ערכנו תרגיל שמדבר על אירוע רב נפגעים במג'דל שמס, שהשתתפו בו גם צוותי רפואה וגם צוותי חילוץ וגם ועדת מלח וגם עמותה שעזרה לנו, שמורכבת מרופאים ורופאות ממש מומחים ברמה בינלאומית. אז אני ממש מודה על המפגש החשוב הזה שיחדד את נושא המוכנות שלנו לחירום, ואני מודה וממש שולח תודות לכל מי שהשתתף בתרגיל החשוב הזה. התרגיל היום במג'דל הוא תרגיל חשוב מאוד. התרגיל הזה חשוב מכמה היבטים. בהיבט הראשון זה ההיבט הפרקטי של הרפואה, של היכולת של יישוב שכל כך מרוחק ונמצא בקצה המדינה, להחזיק את כל הפצועים שלו, לטפל בהם ולתת להם מענה פה בתוך היישוב באמצעות כוחות רפואה פנימיים, באמצעות משאבים שהיישוב בעצמו יצר פה פנימה. ההיבט השני זה ההיבט של השיתוף פעולה למעשה עם כלל הגורמים, של פיקוד העורף, של מגן דוד אדום, לתכלל מענה שלם שמצליח בבת אחת גם לפנות את הפצועים, גם ליצור קשר עם המשפחות, גם לתת מענה גם של הרווחה. כל זה קורה הרי ביחד במקביל ודורש את התכלול ואת השיתוף פעולה המלא. והדבר השלישי שהוא בנסיבות המיוחדות של מג'דל שמס, שאנחנו למעשה רואים כאן תנועה ערה של אמבולנסים, אנחנו רואים כאן פצועים מחופשים, וזה נוגע באירוע המאוד רגיש, באסון שקרה פה, ולראות שהיישוב ממשיך לחיות, ממשיך לתרגל. התרגיל הזה הוא תרומה משמעותית לחוסן של מג'דל שמס, וישר כוח על העשייה.